לא יודע מה להגיד. אני פשוט פותח מיקרופון ושופך את כל מה שיושב לי בפנים. עוד מוקדם לדבר על כל החברים שעזבו אותי. זה לא הזמן לקטר על פוליטיקאים שגנבו אותי. נותן ללב לשחרר, וזה לא בשביל שיאהבו אותי. זה האדם היהודי שלי בוער, זה הפייט על הבית פה גידלו אותי. כל הראש שלי טרפת, מדינה שלי מותקפת, ועוד אבא שרואה פתאום את הבת שלו נחטפת. הפתן מתהפכת, אז פותח את השרפת, נשמה שלי נשרפת, והדרך, הדרך עוד נמשכת. כי עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. בוא תראה לי איפה כל השמאל הרדיקלי, BDS וגם שוברים. לא עכשיו, שום מילה, סתמו את הפה ותנו לצהל לנצח. בן זונה אתמול הרגיש גיבור, אבל הבן זונה. אני רוצה לתרגם